לא, לעלות נכון. הגענו פה לקיבוץ ניר. אנחנו עכשיו הולכות לחלק מהבניאס, לטנק הסורי ההפוך. תראו את שני וניצן ובתל שם בסוף, תגידי שלום. מישהו רואה אותה בכלל? לא. גם ככה לא רואים אתכם, תחכו שאני אתקרב אליכם. לא? הלו! חצופה. ולטיול יצאנו בתל, תצלמי משם תמונה. לטיול יצאנו, כלנית מצאנו על גבעת הדשא במה. הלו, היי! היי, גם אנחנו היי. פה. תעשו ככה. לא, ניצן רק לצד השני תעשי. אבל לא רואים אותי. רגע. הופה! בלי פלאש עושה מנצחת. בנות, מה יש לכם להגיד על היום הולדת של שני השווה ביותר בעולם? שאני מזל טוב! וואו! שכל שנה יהיה לך יום הולדת. כזה! כל יום יהיה לי יום הולדת. שני אהרון מזדקנת, שני אהרון מזדקנת, שני אהרון מזדקנת, וכולנו נהנים. ולא נהיפכים. ואני מזיעה כמו חמור. אני! את עושה וידאו? כן! בתל חיה בדילטי. כל הזה אני שואלת אותה. את עושה וידאו? היי, תודה רבה לחברות. אוהבת. שני, תגידי שלום למצלמה. היי! הוי.